好不好？你好不好？他在走呢，我你。
שש או 17 דקות. חינוכי התנועה נגמרו הסולידות. עכשיו זה סומוס של סונול. 4 סולידות אלקלה ייחודיות, רק ב-5 שקלים. סומוס, יצא החדש. הנה חזרנו לנעימה שנתנו רקע הרבה מאוד זמן. ואנחנו חוזרים עם זה טקסי ג'אז, כמו שאמרנו. עד 75 יש עומס נועה מצומת תעלומים לכיוון צומת העמקים. עד 79 עומס נועה מצומת סומץ לכיוון צומת שפרעם. עד 4 עומס נועה ממפלס מצרה עד מפלס הדרום. בחוף ובסנועה ממפלס נתניה, בסנועה ובסנועה ובסנועה.